קודם כל שלום לכולם. לא ציפיתי שאני נוסע לרבי, אחר כך יהיה כל כך הרבה פגישות, הרבה התוועדות, וכבר כל פעם שאני מדבר אני מרגיש יותר צמוד רגש שאני נמצא ליד רבי. הכל מתחיל בסוכות שנסעתי ל-770 והגענו למלון 16 כוכבים. היה ממש מלון טוב, היו 16 חבר'ה גרו בחדר ואני הרגשתי שאנחנו כולם אותו משפחה. לא היה בעיה עם אוכל, לא היה בעיה עם יחס, היו כולם ביחד, וכל הזמן שאני לא הבנתי משהו, פתאום בא איש, לא משנה מי, ואמר, מה אתה צריך, איזה עזרה אתה צריך, תודה לחיים. וכל יום הרגשתי יותר חוויות, יותר רוחנית, וכל יום היה מצב רוח ממש בלתי רגיל, ובבית כנסת מיום ראשון אני הרגשתי שרבי נמצא במקום, וממש היה רגש כזה שאי אפשר להבין חוץ ממני, כי עד היום אני מרגיש כל הזמן מה שהיה, וכל הזמן אני מרגיש יותר חזק ויותר חזק. קודם כל תודה לסיוון שפתח לי עמוד בחב"ד ממש בכיוון נכון, ואני מאוד מקווה שזה עוזר לי בחיים, למרות שאני כבר חלמתי מזמן שאני בא בארץ ואהיה צמוד ליהודים. אם אני עובד בעבודה מה שאני אוהב, אז רק יהודים אני רוצה להכין בתוצאות גבוהות. בעזרת השם תוצאות בספורט יש. אני מאוד מקווה שיהיה יותר תוצאות גם בחיים וגם לעם ישראל. אני רוצה להגיד שרבי עושה כל יום עבודה לחזק עם ישראל. תודה רבה. כולם לחיים. ואפשר להגיד גם כמה דברים מאוד חשובים, שכל יום שאני הייתי שם, יום עבר מהר מאוד, וכל ההקפות בגשם וגם בתוך בית כנסת, אני הרגשתי שאני מרגיש ממש כוח נכון, כוח חיובי. תודה לכולם.